קהלת זין זין. כי העושק יעולל חכם ויאבד לב מתנה. אוי, זה פירוש כל כך מעניין, פירוש של רשי. רשי מפרש, העושק זה העושק. יש אדם שהוא עושק בני אדם. יש לעשוק כסף ויש לעשוק נשמות. איך עושקים נשמות? אז אומר רשי שיש כסיל, שהכסיל הזה אומר לבני האדם דברי קינטור, וכשהם שומעים דברי קינטור הלב שלהם פג והם מתבלבלים והשכל שלהם מתעוות והם מדברים שטויות. הפסוק שלמה המלך מדבר העושק, הוא קורא לאיש הזה עושק. כשאנחנו נדבר ביום מן הימים לשון הקודש עברית אמיתית, אנחנו נקרא לו העושק, משום שהוא לקח מאיתנו, עשק מאיתנו את שמחת החיים שלנו, הוא עסק מאיתנו את כוחות הנפש שלנו, הוא עשק מאיתנו את כל העוצמה הרוחנית שלנו, הוא לקח מאיתנו, הוא נקרא עושק. אבל מה החידוש של שלמה? העושק הזה יעולל חכם, הוא עושה חכמים, עוד פעם, עברית עתיקה, הוא עושה אותם הוללים. הוללים זה טיפשים. אם אתם רוצים עברית רחובית, הוא עושה אותם אהבלים. זה התרגום של הולל בטרמינולוגיה שלנו. יכול להיות אדם חכם מאוד, פיקח מאוד, אבל נגעו לו בכמה נקודות, והצליחו לבלבל אותו, לערבב אותו, לשגע אותו, התחיל לדבר שטויות. עשה החלטות לא נכונות, בלבל את המוח לעצמו ולאחרים. עכשיו, אם אתם חושבים שזה רק הרשי ממשיך ומספר שזה קרה למשה רבינו, לא פחות ולא יותר. זאת אומרת שאנשים הוללים, אנשים שעושקים, עשקו אותו והצליחו לבלבל אותו. אז אני אספר בקצרה על בהקשר מה זה נאמר. כולם מכירים את הביטוי, רשע, למה תקה רעיך? זה ביטוי בתנך שמשה אמר אותו כשהוא ראה שני אנשים ניצים, רבים זה עם זה. מי היו שני המוצלחים הללו? דתן ואבירם. דתן ואבירם היו שני טיפוסים שרבו אחד עם השני. משה רבינו אומר, למה אתה רב? למה אתה מרביץ? ואז הוא אומר, למה אתה מתערב? המכה אומר למשה, למה אתה מתערב? אתה רוצה להרוג אותי כמו שהרגת את המצרי לפני כמה ימים? או כמו שאומרים, אתה חושב שלא ראינו? אתה חושב שאנחנו לא יודעים? אנחנו מכירים אותך, מה שאתה יודע לעשות. ואז פג ליבו של משה, הורידו לו כמו שאומרים את הביטחון. וכתוצאה ממה רשי מגלה לנו, רשי מספר לנו שכתוצאה מזה שפג ליבו, הוא בא בטענות לאלוקים, הוא צועק להקדוש ברוך הוא, והצל לא הצלת את עמך ממצרים, הם סובלים במצרים, הם מושפלים במצרים. ורשי אומר שזה בא לו מתוך בלבול, זה הוא אמר כתוצאה מזה. תסתכל ברשי, בקהלת, פרק ז', פסוק ז', ככה רשי מביא. משה רבנו התבלבל וצעק לקדוש ברוך הוא, והצל לא הצלת את עמך, כתוצאה מהמעשה הזה שאירה לו עם דתן ואבירם, שהם הורידו לו את הביטחון. ואז מה קרה? מה קרה אז? משה רבנו נענש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תראה. איך כתוב שם בתורה אתה תראה? באלף או בעין? אתה תראה, אתה. עכשיו, דרשו חזל, אתה תראה איך אני גואל אותם. אבל כשיכנסו לארץ ישראל ויצטרכו להילחם עם 31 מלכים, אתה לא תהיה שם. העונש הזה קיבל משה רבינו על זה ששני החבר'ה האלה הצליחו לבלבל אותו, וכתוצאה מכך הוא קצת היה במתח, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אלוקים, למה אתה לא מציל אותם? וזה בעצם מפתח בשבילנו להבין מה עובר עלינו ביום יום. אנחנו נתקלים מבני אדם שעושקים את הנשמה שלנו וגורמים לשכל שיש לנו להפוך להיות מטומטם. ואחר כך ויאבד לב מתנה, את הלב האמיץ והחזק שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, אנחנו מאבדים את המתנה היפה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, ביטחון בהשם, אנחנו מאבדים בגלל איזה שהם שוטים.
נו, אז עכשיו השאלה נשאלת, האם שלמה בא לייאש אותנו? מה המסר המרכזי? חבר'ה, תתייאשו. דעו לכם, כשאתם יוצאים לרחובות, יש כל מיני עושקים שמקייסים לכם, לא את הארנקים, אלא את הנשמה, לא פחות ולא יותר, וכתוצאה מכך, השכל שלכם נאבד, וגם הלב, קדימה, תחייכו, תשמחו. זה בא שלמה להגיד? לא. יש לנו כלל בתנך. שתמיד שמספרים לנו על כישלון של מישהו, על טעות של מישהו, זה לא בא לחינם. הטעות היא כדי לבנות משהו. וזה המבנה שצריך היה לבנות, אנחנו צריכים לבנות בנפש שלנו, איך לא ליפול בפח יקוש. איך לא ליפול בידי מקנטרים, בידי מקניטים, בידי אנשים שמוציאים לנו את הלב, מוציאים לנו את הנשמה, מוציאים לנו את הביטחון. זה יותר מקובל היום להגיד, מורידים לנו את הביטחון, עושקים לנו את מעט הדלק שיש לנו בלב. איך אנחנו מתגברים על הנושא הזה? זה נושא השיעור, משום ששלמה סיפר לנו שיש דבר כזה, כדי שנדע להיזהר ממנו, כדי שנדע להתמודד, ואנחנו היום נעבור כמה שלבים בהתמודדות הזו. טוב, אז הכלל הראשון שהחסידות מלמדת אותנו, אבא ונכיר את המקנטר, אבא ונכיר את העושק. מה עובר לו בפנים? העושק זה טיפוס מלא גאווה, מלא ישות, מחזיק מעצמו בצורה יוצאת מן הכלל, וכיוון שהוא מרגיש מלא, מי שיש לו מנה רוצה 200, מי שיש לו 200 רוצה 300, הוא רוצה 400 וכן הלאה, הוא רוצה לקחת גם לאחרים. את היסוד הזה, מקנטר שווה גאווה, כתבו האדמו"רים של חב"ד בכמה מכתביהם, ומסיקים מזה מסקנה מאוד חשובה. האם אתם שמעתם פעם שהקדוש ברוך הוא אמר על הגאוותן, אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת? אני לא יכול להיות ביחד עם שוויצר. אני לא מסוגל להיות ביחד עם השוויצר תחת תקרה אחת. אז בורא עולם בא ללמד אותנו איזשהו טיפ, איך אנחנו יכולים להתמודד טוב בעולם, לנשום טוב, גם אחרי שאמרו לנו מילה לא במקום, או כמה מילים לא במקום. הוא אמר לנו, תשמעו, אנחנו אמונים על הכלל שכל מה שקורה לנו, כל מה שאומרים לנו, כל מה שאנחנו נפגשים ביום יום, בא ללמד אותנו משהו. אומר בורא עולם, אני שלחתי לכם שלוחים שילמדו אתכם באוניברסיטה הפתוחה של החיים כל מיני דברים. אבל בתנאי אחד, בתנאי אחד, אם אתם תיפגשו בן אדם מקנטר, תדעו לכם שהמשוואה הפנימית של מקנטר פירושה שוויצר גאוותן, ותדעו לכם שאני לא שם. כלומר, שאם אתם למשל רוצים לדעת למי לא לשמוע ואיזה דברים שאומרים לכם הם לא אמיתיים עליכם ואיזה דברים שאומרים לכם אל תיקחו ללב ברצינות, תקשיבו מה אומרים המקנטרים עליכם. המקנטר הוא לא שליח של אלוקים במובן של לעשוק את הנשמה. הוא לא שליח, לא בזה השליחות שלו. ולכן, יש מסר, אני קורא לו מסר ישיר, ויש מסר עקיף. יש לפעמים שבאים, אדם אוהב, אומר לנו, תשמעו, אתם חזקים בזה, אתם יכולים את זה, אתה שומע את זה, אתה יכול להיבנות, כתוצאה מהמילים הטובות שהוא אומר. ויש לפעמים שבא אליך בן אדם, שאומר לך מה אתה לא בסדר, ואתה צריך לקחת לתשומת הלב את מה שהוא אומר. אבל יש בן אדם שלפעמים אומר לך מה אתה לא בסדר, ואתה לא צריך לקחת את מה שהוא אומר לתשומת הלב. ואתה כאילו, אני, זה בשביל זה אנחנו בעזרת השם פה היום, בעזרת השם. אבל השלב הראשון, ברגע שאתם שמים לב, איך יודעים שהוא מקנטר, או איך יודעים שהוא באמת רוצה את טובתנו, אני אתן לכם כללים ברורים בהמשך. אבל קודם כל שנדע שאם יש מישהו שאנחנו יודעים עליו שהוא מקנטר אותנו, מקניט אותנו, מוציא את
עושה לנו הונאת דברים, אנחנו יכולים להיות בטוחים שמה שהוא אומר זה לא. יש דברים של כן ויש דברים של לא. פה זה לא. אני רוצה לספר לכם על גוי אחד שלמדתי ממנו הרבה. הגוי הזה על המשרד שלו היה שלט גדול ממוסגר במסגרת זהב, ושם היו כתובים המילים, זה היום עשה השם. זה פסוק בספר תהילים, זה לא פה בארץ, בארצות הברית. זה היום עשה השם. בעברית, גוי. אז שאלתי אותו, איך, מה זה? אמר לי, זה החיים שלי. אז אמרתי לו, מה זה החיים שלך? אז הוא הסביר לי. אמר לי, תראה, אני בטיפוס בן אדם ש... איך קוראים לזה? אדם חופר. אתם מכירים? אדם חופר. לא חופר בבורות שכינו מערות. אדם חופר. אני כמעט הלכתי למות. אני כבר סבלתי מכיב קיבה וכבר ולחץ דם וזה, וכל הדברים. עד שאני הגעתי לתובנה, מה אני אגיד לכם? לפעמים אתה צריך לנסוע לאיזשהו מקום ואיזשהו גוי אחד יגיד לך, והוא אומר, אני הגעתי לתובנה שהקדוש ברוך הוא נמצא בהיום. נמצא בהיום, הוא לא נמצא באתמול, והוא לא נמצא במחר. הוא נמצא בהיום. ההצלחה שלך, זה שאתה חי את ההיום ב-100%. אמרת לו, נו, סוואט, אז מה אתה למדת מזה? אומר, יש הרבה דברים שמוציאים אותי משלוותי, והם קשורים תמיד למה שהיה פעם, ולמה שיהיה מחר. אבל הדברים ששייכים להיום, אני הופך להיות למחצה, לשליש ולרביע, אני לא היום, אני לא היום, אני אתמול, אני מחר, אני שלשום, אני לפני שנה, אבל אני לא היום. ואז הוא נתן לי פירוש חדש, אני אומר לכם את האמת, מעולם לא חשבתי שאפשר לפרש כך בספר התהילים. הוא אומר לי, זה היום עשה השם, אני ראיתי את המילים האלה וזה היה לי תשובה. זה היום עשה השם, את היום הקדוש ברוך הוא עשה. הוא לא עשה את האתמול והוא לא עשה את המחר. ובמך הוא דורש שתחיה את היום היטב, עדק היטב. עכשיו, הרעיון הזה הוא רעיון ממש בול פגיעה למה שהחסידות אומרת. החסידות אומרת שהשטן, איך שתרצו תקראו לו, אולי פה מכירים אותו בתור מלאך המוות, או בתור יצר הרע, או בתור נפש הבהמית, אמרת לכם כבר 10 פעמים, כולם בני דודים. עכשיו, השטן הזה, יש לו משהו מאוד מאוד, הוא רוצה דבר אחד, הוא לא מחפש את מה אמרו לנו, הוא לא מחפש את המילים הרעות שאמרו לנו, אלא הוא מחפש מה יצא כתוצאה מהמילים הרעות שאמרו לכם. עניינו של השטן זה שיתוק. הוא משתק אנשים אחרי 120, משתק אותם, מוציא מהם את הנשמה מהגוף, אבל תדעו לכם שהוא ממית בני אדם כל יום וכל רגע לעשרות ולמאות. איך הוא ממית? הוא ממית חיים. יש מה שנקרא לחבות חיים, להוריד את השלטרים אצל בני אדם. המוות זה השלטר הראשי. אבל עד השלטר הראשי יש המון המון מתגים באמצע הדרך. השטן עניינו להוריד מתגים, להוריד תקווה, להוריד חיים, להוריד שמחת חיים, להוריד אמונה, ביטחון, זה התפקיד שלו. ולכן הוא שולח כל מיני אנשים, תדעו לכם שהם שלוחי השטן, לפי מה שלמדנו הם לא שלוחי אלוקים, ברור שהכל בהשגחה פרטית, אבל הם שלוחי השטן, להוריד לנו, לחבות לנו איזשהו פרוז'קטור בלב, זה התפקיד שלהם. עכשיו, אחרי שאנחנו מבינים שזה הטקטיקה שלו, איך אומרים? בצבא דע את האויב. כשאתה יודע איך הוא עובד איתך, אתה גם מקבל כוחות איך לא להתפעל ממנו. כשזה מגיע אליך, אתה יודע לא להתרשם. זה שטויות. הוא בא כל עניינו עכשיו לנצח אותי, את זה אני לא אתן לו. אז מה הטיפ השני הזה שאני נותן לכם? תחשבו כל הזמן. אם למעשה,
כתוצאה מהמילים האלו ששמעתי, אני משותק נפשית, או משותקת, חלילה, נפשית. היום זה מעשה שטן. ואם זה מעשה שטן, איך אומרים? לשטן לא פותחים את הפה, מפני שהוא לא רופא שיניים. עוד מעט אנחנו נראה שזה לא בדיחה, אלא זה משהו יותר מזה. עוד מעט אנחנו נראה שזה משהו יותר מזה. עוד מעט אנחנו נגיע לשיניים גם כן. אנחנו לא ניתן לו, לא נספק לו את המזון הזה שהוא רוצה לקבל. אנחנו נתמקד כולנו רק ביום עד הסוף, נשכח מהאתמול, נשכח מהמחר, נתמקד רק ברגע שעומד לפנינו, ונשתדל לנצל אותו ב-101% עד הסוף. עכשיו, למרבה הפלא, למרבה התדהמה, מי שמצליח לדחוס, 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 לדחוס את היום שלו, הוא נטול דאגות. הדאגות מתחילות כאשר אתה... הדאגות קיימות. החיצונים, הקליפות, הסתרה אחרה, השטן, כל אלו נמצאים. השאלה, איך אנחנו מתמודדים איתם? אם אנחנו חיים את היום, 100%, אנחנו נקרא שניצחנו. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. אבל אם אנחנו לא יודעים לחיות את היום נכון, כאן אנחנו נפלנו בפח. אז זה הנקודה הראשונה של העבודה היומיומית שלנו. תהיו עסוקים. אל תשאירו לעצמכם פנאי לחשוב מחשבות. זה כלל ראשון. עכשיו אני עובר לכלל נוסף בתוך עולם העושק. בקבלה כתוב שהעושק שהקינטור בא מעולם הגבורה. העושק, הקינטור בא מעולם הגבורה. למה? גבורה פירושה קיבוץ. העושק הנשמתי הוא בעצם לוקח את הנשמה וסוחט אותה כמו סמרטוט ספונג'ה. הוא מקווץ אותה. זה התנועה של גבורה. שאלה. האם אנחנו כבני אדם שואפי חירות והתפשטות, או שאנחנו כבני אדם שואפי קיבוץ ומתח? ברור שאנחנו כבני אדם שואפי התפשטות וחופש. אנחנו לא שואפי קיבוץ. הקיבוץ הוא אנטי נשמתו של האדם. אנטי, אין לך בן חורין, אלא מי שיושב עוסק בתורה, כאילו האדם שואף לחירות, בנפשו פנימה. עכשיו, אחרי שאנחנו מבינים את היסוד הזה שהאדם שואף בתוך נפשו לחירות פנימית, אני רוצה לגלות לכם סוד. אלוקים, יש מעשה אנוש ותחבולותיו, ויש מעשה אלוקים. בואו ננסה להבחין, עכשיו ננסה לחתוך ככה בצורה אנליטית, מה זה מעשה אנוש ומה זה מעשה אלוקים. הפירוש, אלוקים אף פעם לא יפיל עליך תיק שאתה לא מסוגל לעמוד בו. זה פירוש מעשה אלוקים. אלוקים תמיד, בלשון של התלמוד, אומרים את זה לפום גמלה שכנה. לפי הגודל של הגמל, החוזק של הגמל, שמים עליו מסע. בני אדם יכולים לשים על גמל מסע עד שהוא יקרוס. אבל אצל האלוקים אין מצב. עכשיו שימו לב טוב. אם אנחנו נתקלנו ככה על הבוקר באיזה שיחת טלפון, של מישהו מקנטר. ממש. לא לעניין, כאילו. מישהו שהוא לא לעניין. אז זה ברור שלא אנחנו אשמים, זה מעשה הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מה אנחנו עושים עם הטלפון הזה מהרגע שסגרנו את השפורפרת? כאן אנחנו נכנסנו לתמונה. אנחנו יכולים לקחת את המחשבה הזאת ולשכפל אותה בהנדסה גנטית, שכפול, שיבוט, מה שאתם רוצים, ולהעמיד אותה מול העיניים, אז היא אמרה שאני מטומטמת. זה כמו סריטה בדיסק, השיר נתקע ככה, וזה חוזר, וזה לא נגמר, ואנחנו יודעים לעשות את זה.
זה האופי שלנו. אנחנו יכולים, אלופים אפילו, יכולים לעשות את זה, אבל תזכרו טוב טוב, מי עשה את זה? מעשה אנוש ותחבולותיו. את השכפול הזה, זה האדם עשה. וכאן הוא נמצא במבחן. ההכפלה של הדברים האלה, להנשים אותם בין עיניך, והיו לתוטפות בין עיניך, זה אנחנו עשינו. זה העבודה שלנו. הנה, תזכרו את אותו גוי, הוא לקח את השלט ושם בין העיניים, זה היום. הוא בחר לעצמו שלט אחר. אנחנו גם כן תולים שלטים בנפש כל הזמן, אבל אנחנו בוחרים את השלטים שאנחנו רוצים. בדרך כלל אנחנו מתחברים לשלטים הרעים. למה? תשובה חיצונית, כי אנחנו מזוכיסטים. והתשובה הפנימית יותר, משום שהשורש הראשון של האדם זה עולם התוהו, אז הוא מחפש לחזור לשורש הראשון שלו. אבל אנחנו באנו לעולם לא להיות בשורש הראשון שלנו, אלא כדי לתקן את עצמנו. ולכן התיקון זה היכולת של האדם להגיד סטופ. סטופ. השיחה הטלפון הייתה, עכשיו אני שוכח אותה, עד שיהיה רגע פנוי ואז אני אזכר בה. אבל בינתיים, סטופ. וזה התפקיד היומיומי של האדם, לעצור את התהליך. פה תורת החסידות אומרת, תדעו לכם שהאדם יכול להרוג את עצמו. לא אלוקים הורג את האדם. האדם, עם יצר ההרסנות שלו הפנימי, הורג את עצמו. אם האדם ידע להפריד יפה בין מה שעשה האלוקים לבין מה שהוא מתחיל לעשות, העולם שלו ייראה אחרת לגמרי. יהיה עולם יותר בנוי. אז בואו נסכם את הנקודה השנייה. הקיבוץ הוא אנטי נשמה. אלוקים אף פעם לא יקבץ אותך יותר ממה שאתה מסוגל, אבל אתה תקבץ את עצמך יותר ממה שאתה מסוגל. זאת אומרת, אנחנו מומחים לשריפת פיוזים. זה המומחיות שלנו בתור בני אדם. ככל שהאדם הוא יותר אלוקי, ככל שהאדם הוא יותר רוחני, ככל שהאדם הוא יותר פנימי, הוא יהיה מסוגל לעשות סטופ. אם אתם רוצים לשים דופק על היד שלכם ולדעת מה המצב הרוחני שלנו, אנחנו בסדר או לא בסדר, אם אתם מצליחים לעשות סטופ, אז אתם מתקדמים, אתם עולים. אם אתם לא תהיו מסוגלים לעשות סטופ, לכו לעשות בדק בית על המצב והקשר שלכם עם האלוקים. כל דבר שהוא חוזר על עצמו עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, שורש שלו, שורש התור, ואנחנו באנו לעולם כדי להילחם איתו. אנא תעצרו את הקיבוץ. האם האדם יכול רק בהתפשטות? לא, זה לא בריא. הוא צריך קיבוץ, כי בלי קיבוץ אתה לא קם בבוקר. אפילו בבוקר לא תקום בלי קיבוץ. אם אתה לא פחד שאתה אחר את העבודה, חייבים קיבוץ שפוי. אבל הקיבוץ הלא שפוי הוא חורבן. חורבן פנימי שצריכים להילחם כנגדו. תזהרו בבקשה לא ללחוץ את עצמכם בפלייר פטנט. לא ללחוץ יותר. לא יותר ממה שצריך. תזהרו. זה אנטי נפש. זה אנטי אלוקים. וכאשר אתם מתקדמים יותר בתוך העולם הרוחני שלכם, אתם תראו שיש לכם יכולת לעצור את זה. בדרך כלל בן אדם, ככל שהוא מתרחק, זה הפך החיים הרוחניים הפנימיים שלו. נעבור עכשיו לנקודה שהבטחתי לכם, נקודת השיניים. הרבה שנים, באמת, מפריע לי משפט בהגדה של פסח. כנגד ארבעה בנים דיברה התורה. אחד חכם, אחד רשע, והרשע אומר, מה העבודה הזאת לכם? והאגדה עונה לו, ואף אתה אקאה את שיניו. אני מכיר, תן לו פליק, תן לו בישבן, שים לו רגלית, אגרוף. מה זה אף אתה אקאה את שיניו? אז בואו אני אספר לכם, קראתי מחקר, או יותר ממחקר אחד, שהמחשבות הכפייתיות האלה הורסות לא רק את הנפש, שזה דיברתי עד עכשיו,
אלא הורסות גם את השיניים. ראיתי כמה מחקרים של רופאים גדולים בארצות הברית, הורסות את השיניים. אחד מהם מספר על פציינט, רופא שיניים מספר על פציינט, הוא עמד בכינוס של רופא שיניים בכל העולם, אומר, היה לי פציינט שאני מכיר את השיניים שלו כמו שאני מכיר את כף היד שלי. שיניים טובות ומוצלחות. ואשתו קיבלה איזשהו אירוע בריאותי, ושכבה בבית רפואה כמה שבועות, והוא היה בדאגה חרדתית. ובמשך שלושת השבועות האלה, 9 סתימות עשיתי לו. כשהבן אדם לא ידע מה זה טיפולי, זאת אומרת, כמעט ולא ראה רופא שיניים השנים שקודם לכן. ב3 שבועות. מה זה אומר? הרופאים הגיעו למסקנה שהדאגה הזאת והחרדתיות הזאת והלחץ הזה והמתח הזה אוכל את הסידן ואוכל את השיניים, פשוט בגשנות, גומר את השיניים של הבן אדם. אז לכן פעם הבאה שאתם רוצים לבדוק בן אדם, אם בן אדם עם שמחת חיים או לא, תחת השיניים. ואני אמרתי, עכשיו אני מבין את האגדה של פסח. הרשע הזה מנסה, כמו שאומרים, להקנית אותנו ולהכניס אותנו לאיזשהו קינטור, הוא מקנטר אותנו. אז כתוב שעושים מידה כנגד מידה. אף אתה כהה את שיניו. אתה תגיד לו כאלה דברים שיתחיל לאכול את עצמו גם כן. ואז השיניים שלו ייגמרו. איך אנחנו מזהים קנטרנים? איך מזהים אותם? למה אני שואל? למה אני שואל את זה? פשוט! כולנו יודעים מה זה קנטרנים. זה לא נכון. יש משפט בספר היום יום של הרבי, אהוב את הביקורת, כי היא תעמידך על המקום האמיתי. הביקורת היא גם בונה אותנו. כשאנחנו שומעים הערה, אנחנו אפילו את האף שלנו לא רואים, אנחנו זקוקים למישהו שיגיד לנו מי אנחנו. אז מה, איך אנחנו נוכל להבדיל בין בן אדם שבאמת רוצה את טובתנו, וכאילו בין בן אדם שההצעה שלו כדאי שניקח אותה לתשומת הלב, לבין בן אדם שאומר לנו איזשהו דבר, וכמו שאומרים, חבל להשקיע בו שנייה אחת נוספת, במילים אחרות, מי הוא האדם הזה שהמסר האלוקי לא עובר באמצעותו? שאנחנו צריכים ללמד שהמסר הוא שאנחנו לא מה שהוא אומר. שהמסר שלו הוא שלילי, לא ישיר. מי הוא, איך אנחנו מזהים אותו, איך אנחנו קולטים אותו. כי, אז נאמר ככה. זה את הפתרון לשאלה הזאת, מצאתי באחד המכתבים החסויים של הרבי, זאת אומרת, לא מכתב כל כך מפורסם, קצת שהשמיטו אותו מההדפסות הרגילות, ושם הוא נותן כלל יפה מאוד, שיכול לעזור לנו. ותקשיבו לדברי הקינטור שאומרים לכם. באחוזים גבוהים מאוד, קנטרן, ישנה מן האמת עליכם בשעה שהוא מקנטר. כלומר, אתה שומע מישהו שמותח עליך ביקורת. אם הדוגמאות שהוא לוקח יהיו דוגמאות מדויקות, הוא לא משנה מן האמת, זה בן אדם שיש מקום לשמוע אותו. אבל אם אתה שומע שכשהוא ככה יורה עליך חיצים וככה, אבל הוא מעגל פינות, הוא אומר דברים לא לגמרי מדויקים, בוא נאמר, מסלף מציאויות, והוא בעצם, זה מה שהכי מקומם אותנו לענות לו גם כן. אתה שקרן, זה לא נכון, זה לא היה ככה, וכן הלאה. תדעו לכם, זה הקנטרן הקלאסי שאתם לא צריכים לענות לו. מדוע? משום שהבן אדם הזה שקרן, ומשקרן אתם לא תצאו אף פעם. אתם תדעו שהמסר שהוא בא להגיד לכם, מה אתם לא? לא מה שהוא אומר נכון, אלא מה שאם הוא את זה קלט, אם הוא את זה סילף, סימן שזה דווקא דבר חיובי שהוא פחד להשאיר אותו, אז הוא היה צריך לסלף אותו, היה צריך לשנות אותו. אני חושב שזה כלל יוצא מן הכלל. זה כלל מאוד חזק, מאוד טוב, שאנחנו יכולים לצעוד איתו, ולהיות בטוחים במה שאנחנו עושים. כי
תדעו לכם שהמבחן הכי קשה, אני אומר את זה גם מתוך הניסיון של החיים שלי, הניסיון הכי קשה שכשעומד לפניך אדם ואומר לך כל מיני דברים מעצבנים, ואתה בדילמה מה לקלוט ממנו ומה לא לקלוט. ברגע שאתה רואה שהוא מסלף, כשאת רואה שהוא מסלף, יש לך כבר תשובה בכיס. אדם מסלף זה אדם קנטרן. אדם קנטרן זה לא אדם שבא להעביר לי מסר, אלא בוא נגיד את זה בצורה נעימה, הוא שם לי איזושהי מאמורה כדי שאני אפתח את כישרונות הקפיצה שלי. אנחנו רוצים לומר לכם, אלוקים יכול לסלוח לנו על עבירות שעשינו. אבל מערכת החיסון הפנימית שלנו לא סולחת לנו אף פעם כאשר אנחנו אוכלים את עצמנו. בזה אין מחילות. אני אומר לכם עכשיו דברים כי זה כואב לי, אז אני אומר את זה. זה כואב לי. מי שרוצה למות בגיל צעיר, שימשיך לאכול את עצמו מקנטרנים. עובדה בשטח. רוב בני האדם בעולם מתים כתוצאה מזה שהם לקחו ללב כל מיני מילים שנאמרו להם שלא במקום. רוב בני האדם. תחליטו איפה אתם רוצים להיות. בארץ החיים או בארץ, וזה חד משמעי, אין בזה משחקים של חצי חצי, זה חד משמעי. האדם אחראי לבריאותו. אתם יכולים ללכת לעשרות סדנאות של בריאות, ללמוד כל מיני דיאטות, ואני אומר לכם עכשיו שכל זה חשוב, אבל יש משהו לעוד לפני זה, עדיין לא הייתם בסדנה הזו. הסדנה של הנפש היא העיקרית. מדוע אני אומר את זה? מה שאתם תגידו לי, אל תתעצבנו אבל. אני גם מאוד מחזיק מבריאות, ואני עצמי שומר על הרבה מאוד דברים בבריאות. אבל מבטיח לכם, יש אנשים שישנו עד גיל 95, 4 קופסאות ביום. אני מכיר. ואני מכיר אנשים שאכלו בשר כמה שבא להם עם שומן, ואני מכיר גם אנשים שאכלו שוארמות כמה שהם רוצים, וטונות של גבינות צהובות והאריכו ימים. אז זה הכל נכון, כי השם באמת אומר שהאדם חייב לשמור על הבריאות שלו גם בתזונה. אבל זה לא הדבר הראשון, זה הדבר השני. הדבר הראשון זה שלא תערוס את הנשמה שלך בידיים, ושלא תקצר את החיים של עצמך בידיים. זה הדבר הראשון. וזה לא משנה מה אתה אוכל, זה משנה איך אתה אוכל, והאם אתה שמח כשאתה אוכל, או כשאתה עצוב. האם אתה חי באיזשהו קיבוץ פנימי, ואתה בעצם איזשהו אחד שצריכים לקחת אותו כמו יש כזה משחקים של ילדים ששמים בתוך המים וזה מפשיר, זה מתנפח. האם אתה איזשהו משהו מקובץ כזה שאתה להכניס אותו בתוך המים כדי שהוא יתנפח ויתפשט, או שאתה בן אדם שפוי, אתה חי ביום יום, מסתכל על השמיים, מסתכל על הפרפרים, שמח וטוב לב, וזה תלוי בזה. היום יום של האדם, החיים של האדם, תאמינו לי, אומרים שכל סיגריה מורידה 5 דקות מהאדם. אני לא מעשן ואף פעם לא ישנתי. אבל אם האדם הזה חי 95 שנה ו4 קופסאות ביום, אז היה צריך לחיות 180 שנה לפי הכלל הזה, וזה לא ייתכן. אז משהו אחר יש פה. יש פה גם בנוסף לבריאות שעליה אנחנו חייבים לשמור, זה גם היכולת שלנו להכיל את מה שהאנשים עושים לנו כשאנחנו נפגשים איתם. איך לקרוא את האנשים, או אם תרצו איך לקרוא את האנשים. יש לפעמים שאתה צריך לקרוא את מה שאמרו לך ולזרוק בפח. וזה לא להתייחס לזה בגרוש. דקה אחרי זה כבר שכחת מה שהיה שם. אם אתה לא מסוגל לעשות את זה, אז בבקשה, תשים שעון חול ותדע שזה עניין של זמן. 54, 60, מסכן, מת צעיר. למה אנשים לא אומרים רצח את עצמו, התאבד? זה אני לא יודע, עדיין לא עלו על זה. זה הסוד שאני אומר לכם היום. אבל הבני האדם עושים את זה לעצמם. צריך לשמור על הבריאות הפיזית, אבל צריך לשמור על הבריאות הנפשית. כפל כפליים. כפל כפליים, צריך לשמור את הבריאות הנפשית. יש נפש הבעמית, ככה חסידות קוראת לזה, נפש הבעמית. קוראים לה על שם הבהמה, אבל היא הרבה יותר גרועה מהבהמה. ובתורה כתוב
שאם אדם מתנהג לא במוסריות ראויה, אז אומרים לו אפילו יתוש קדמך. אפילו היתוש נוצר לפניך, היתוש נוצר ביום החמישי, אתה ביום השישי. הוא קודם לך, הוא יותר משובח ממך. שאלתי את עצמי פעם, אם בן אדם החליט שהוא רוצה להתנהג כמו בהמה, לו יהי, יהיה בהמה, אבל למה גרוע יותר מהבהמה? אז התשובה הפשוטה, אתה בן אדם? איך ירדת לעולם הבעלי חיים? אתה גרוע מהם. אבל התשובה העמוקה יותר, וזה סוד שמגלה אותו הרבי הרייץ, חותנו של הרבי באחד מהמאמרים שלו. הוא אומר, בהמה היא תמימה. היא לא יודעת לקנטר. בני אדם, עם היצר הרע והנפש הבהמית שלהם, יודעים לקנטר. כלומר, האדם הוא גרוע מן הבהמה, משום שהוא יכול להרוג את עצמו. אני עדיין לא שמעתי על סוס שמת כתוצאה מהתקף לב. למה? מפני שהסוס לא לוקח ללב. למה הוא לא לוקח ללב? הוא חי את מה שלפניו, ורק זה מעניין אותו. גם סוס לא מקנטר אחד את השני, הם לא מקנטרים זה את זה. ואנחנו צריכים ללמוד ממנו, השם עשה אותנו בעולם של בעלי החיים, כדי שנלמד את הדברים היפים והטובים מהם. להכיל את הדבר בצורה הנכונה, בצורה הקליטה, ולחיות את ההווה בצורה המלאה. אני רוצה לספר לכם, כשקולומבוס גילה את אמריקה, אז הוא הגיע למדינה, זאת אומרת, לפני שהיא הייתה אותה מדינה, הוא הגיע למקום מסוים, שם היה שתיל קטן של עץ שהלך וצמח וגדל, והוא הפך להיות עץ רב פירות, פערות. ובמשך 400 שנה, העץ הזה עמד בפני רוחות, הוא עמד בפני ברקים, רעמים שפגעו בו, ואף אחד מהם לא גמר אותו. דבר אחד גמר אותו, אחרי 400 שנה הגיעו לשם איזה שהם חיפושיות, והם התחילו לכרסם את הקליפה החיצונית שלו, ואחר כך את הגזע שלו, ואחרי עבודה מאומצת של זמן מכובד, העץ הזה קרס, והיום אנשים הולכים ומטיילים, רואים את השאריות שלו אחרי הקריסה. כשאני קראתי את הסיפור, את הדבר הזה, אמרתי, זה בדיוק הנושא שאנחנו היום לומדים. ישנם דברים גרנדיוזיים שקורים לנו בחיים. ברקים, רעמים. לא זה מה שמפיל אותנו. לא זה מה שאוכל אותנו. יש חיפושיות קטנות. קטנטנות. כל מיני דברים קלים. דאגות קטנות. כאבי לב קטנים על שטויות. למה אני אומר על שטויות? חיפושית, אתה לוקח אותו בין אצבע לבוען, מאחת אותה. עוד אחת, מאחת. אבל כשהם כולם באים, ובסדר, במשמעת, בהתמדה, וכל אחד מקרסם חלק, אחד חלקי מיליארד מהסנטימטר, אבל הם עובדים. גם עץ חזק מאוד גומר את עצמו. וזה נקרא כי האדם עץ השדה. יש לטובה ויש לרעה. האדם עץ השדה שתלוי בו, איך הוא יתייחס, איך הוא יכיל, איך הוא יכיל את היום יום שלו, את היום יום הטוב ואת היום יום הלא טוב. החסידות קוראת לקינטורים ארס, לא ארס ב-A, זה התוצאה, אלא ארס באלף. הם מחלחלים לאט לאט, ארס של, כמו ארס של נחס, הם מחלחלים לאט לאט.
זה יוצר משקעים בנפש האדם. אם האדם מלכתחילה לא יודע איך להכיל אותם, אז גם כאשר הוא שכח מהם, אבל הם ממשיכים עדיין לעשות לו, לעבוד. האם חשבתם פעם על עצמכם, אתם מרגישים הרגשה לא טובה כזאת? למה אני עצוב? למה אני עצוב? מה היה שעשה לי שאני עצוב? ואז אנחנו מתחילים לדפדף באינטרנט חזרה אחורנית, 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 עד שפתאום עומדת לנו איזושהי תמונה. אולי לפני 200 תמונות ביום היה לנו איזה משהו שעשה לנו לא טוב. שכחנו ממנו. שכחנו ממנו. אבל עדיין הוא נמצא שם. והוא אוכל. כלומר, זה לא רק לשכוח, אלא זה גם כל חיפושית להרוג. מה זה להרוג? זה לחשוב מחשבה חיובית כנגד. זה לא מספיק רק שאתה תסיר את זה מול העיניים. אתה מסיר את זה מן העיניים, אבל זה עדיין קיים. זה עדיין אוכל. זה עדיין גומר. אתה חייב לדעת באותו זמן להגיד לעצמך, זה שטויות, זה לא נכון. אתה חייב להילחם בזה. לעשות איזושהי כוחניות נגד. כוחניות נגד, ריסוס נגד. אתה תצליח להתגבר על זה בעזרת השם. אתה תצליח לצאת מזה. מה שאין כן, אם אתה רק תדחיק את זה, תעביר תמונה, זה עדיין קיים, וזה עושה אותך, זה משפיע עליך, ואתה אפילו לא זוכר למה. כמו שאמרתי לכם את הדוגמה קודם, אני עצוב, אני לא זוכר למה. למה אני עצוב? למה אני עצוב? לא יודע. לא יודע. מישהו אמר לי משהו, מישהו הזכיר לי משהו, מישהו עשה לי משהו. אני חייב לדעת להתמודד בזה בצורה הכי חזקה. אנחנו מתקדמים כבר. יש ארבעה סוגי מצטדקים. מצטדק. תירוצים, הסברים. אומר הרבי הרייץ, המצטדק הראשון, איזה ביטוי יפה, מצטדק ויפה לו. ככה הוא כותב. המצטדק הראשון מצטדק ויפה לו. מה זה מצטדק? תפסנו אותך בטעות. תפסנו אותך בכישלון. תפסנו אותך במשהו לא נעים בנפש. יש אדם שיודע להכיל את זה. מצטדק, טעיתי ויפה לו. תודה רבה שתיקנת אותי. וזה לא תודה רבה מן הפה ולחוץ. אלא הוא מעריך את זה. כמו הסיפור המפורסם, אדם אחד בדק את התפילין שלו, אדם שני בדק את התפילין שלו. שניהם נמצאו פסולות. תברר שכבר 20 שנה הם לא מניחים תפילין. אחד נפל מתעלף, והשני התחיל לרקוד. המתעלף שאלו אותו אחר כך, למה התעלפת? אומר, 20 שנה לא הנחת תפילין? הרוקד שאלו אותו למה רקלת, אומר, עדיין לא שקעה החמה, היום אני יכול להניח. זה מאוד מאוד תלוי בהסתכלות שלך, זה מאוד מאוד תלוי איך אתה שופט את המציאות. אז כשאנחנו עכשיו מדברים על מצטדק ויפה לו, מה אתם חושבים שהוא לא ידע שהוא עשה טעות? הוא יודע שהוא טעות. מה הוא לא יודע שטעות זה טעות? הוא יודע שטעות זה טעות. הוא לא יודע שטעות זה דבר מעליב? הוא יודע דבר מעליב. הוא אומר, אבל מעכשיו אני אעשה את זה טוב. מצטדק ויפה לו. הדרגה השנייה במצטדק שמונה אותה הרבי הרייץ במכתב, הוא אומר, טעיתי, אני לא שמעתי טוב מה שהם, טעיתי באינפורמציה שאמרתי לכם, כי לא שמעתי טוב, מצטדק, הוא מצטדק, טעיתי, אבל משהו באינפורמציה שזרם אליי לא היה נכון, טעיתי, זה כבר דרגה יותר נמוכה, אני טעיתי, לא שמעתי טוב את האינפורמציה, לא הקשבתי טוב, אני, אבל זה לא אשמה שלי, אתם מבינים, יש אותי ויש את האינפורמציה, זה לא אשמה כל כך שלי, זה מצטדק ולא כל כך יפה לו. אני לא דייק, אתה שואל אותי איזה אוטובוס נוסע לרמת גן, אני אומר לך 238, אתה בא אליי אומר לי לא, זה 239, למה התעת אותי? כנראה שלא הסתכלתי טוב על המודעה, אני לא הסתכלתי טוב על המודעה, אבל מי השם? בגדול זה רק האינפורמציה שהבאתי לך, וזה על העמוד, וזה, זה לא אני. ויש אדם שתולה את כלילתו באחרים. את הכללה שלו הוא תולה באחרים.
הטעו אותי באינפורמציה שנתנו לי. טעיתי, אבל הטעו אותי באינפורמציה. והדרגה האחרת זה מצטדק ורע לו. זה גרוע מאוד. אומר הרבי הרייץ, אדם שמצטדק באמצעות, כאשר מישהו מאיר לו על משהו, הוא כועס ומתעצבן. זה הדרגה הרביעית. סבו נראה, תסמנו כל אחד בלב איפה המשבצת שלו. מצטדק ויפה לו, מצטדק ולא כל כך יפה לו, מצטדק ולא כל כך כל כך יפה לו, ומצטדק ורע לו. זה האדם. עכשיו, אנחנו נלמד מה זה קשור למקנטר. אז בואו נגלה לכם סוד. אומרת החסידות, המקנטר הקלאסי, עוד לפני שהוא קינטר. אני דיברתי איתכם קודם, איך אני מזהה אדם שכבר מקנטר? האם זה לטובתי שזה ביקורת בונה, או שאני צריך לדעת ממה שהוא אומר מה לא? זה דיברנו אם הוא קצת משנה מן האמת. אבל איך אני מזהה בן אדם קודם? אישה אומרת, אני יוצאת עם גבר אחד לפגישות, מה אני עכשיו, אני אחכה עד שהוא יקנטר אותי, ואז אני אבדוק אם הוא משנה מן האמת. זה ייקח עידן ועידנים, זה הרבה זמן. מאוד פשוט. אם אתה רוצה לדעת, האם הבן אדם הוא קנטרן עוד לפני שהוא קנטר אותך, אתה אומר לו דבר שהוא לא קנטרנות, אבל אפשר לפרש אותו כקנטרנות. משהו שהוא באמצע. משהו שהוא באמצע. מה זה דוגמה? משולם, תמיד שאני רואה אותך, אני נזכר במישהו. במי? במה? טוב או לא טוב? לא יודע. משהו באמצע. רגע, רגע, במי אתה נזכר? לא משנה, לא משנה. אז אתה נשאר ב... אם אני יכול ליצור מין דבר כזה לא ברור שהוא יכול לפרש אותו לכאן ולכאן, והוא יבחר לפרש אותו לרע, והוא גם יכעס, זה קנטרן עם קרניים. למה? זה מה שיש לו בלב, הוא מיד תרגם את זה על מה שאתה נתת. כך דבר, כך תמונה לא משופצת, תמונה לא ברורה, תעמיד לו מול העיניים, מה הוא רואה אז? אם תבוא תגיד לבן אדם, איזה יפה החולצה שאתה לובש, היא מסתירה את הסנטר הכפול שלך. איך בדיוק אני אמור ל... מה? אתה רוצה באמת להגיד שהחולצה שלי יפה? מה אתה בדיוק? איפה שמת את האצבע? איפה? אם אתה יודע, אם הוא מיד מפרש את זה, אם אתה מיד נעלב, לא, אני רק רציתי להגיד לך שהחולצה שלך יפה. רגע, אבל מה דיברת על הסנטר הכפול? לא, כי. אז פה אתה יכול, משהו ביניים כזה, משהו שהוא ביניים, אולי הדוגמה הזאת היא אפילו קיצונית, זה צריך להיות משהו עדין יותר, משהו עדין יותר, שהוא באמצע. עושה באמצע. ואז אתה תראה איך הוא יפרש את זה. ואז אתה קולט את האדם, ותדעו לכם שזה מבחן אמת, זה מבחן מאוד מאוד אמיתי, וזה מבחן שכדאי לעשות אותו, כשהאדם רוצה להכיר עובד, או להכיר שידוך, או להכיר את... עכשיו, נקודה אחרונה. הקדוש ברוך הוא, מאז חטא עץ הדעת, יצר, שאין בעולם דבר רע, בלי שיהיה בו גם כן טוב. בכל טוב יש רע. ובכל רע יש גם טוב. כל השאלה באיזה מינון. אבל יש טוב ורע בכל דבר. גם בקנטרנות, אפילו של הקנטרן השלילי, יש משהו טוב בשבילנו. וזה חשוב שנדע את זה, משום שזה נותן לנו כוח גם להכיל את זה. מספרים על הבעל שם טוב, שפעם אחת הוא נסע עם התלמידים שלו לאיזשהו מקום, והבעל שם טוב היה בעל רוח הקודש גלויה, ולאורך כל הדרך הוא ידע תמיד לפנות ימינה, לפנות שמאלה, לאן הוא מתקדם, ופתאום ה-GPS הפסיק לעבוד. הוא לא יודע לאן הוא צריך להתקדם, הוא לא יודע לאן הוא צריך לנסוע. השם סילק את המוחין שלו,
את הרוח הקודש שלו פתאום באמצע הדרך. התלמידים רואים שנוסעים ונוסעים, הם שואלים, רבי, לאן אנחנו נוסעים? אומר להם, אני לא יודע. והיום יום שישי, והשבת הולכת להיכנס, והבעל שם טוב לא יודע להגיד להם אם זה הולך להיות כפר יהודי, כפר גוי, אם יהיה להם איפה לשבות. בסופו של דבר הם נכנסו לאן שנכנסו, והגיעו לאן שהגיעו, וראו איזשהו בית אחד עם מזוזה. והבית הזה כאילו הראה להם שכאן גר יהודי. פותחים, דופקים בדלת, פותח להם אדם, חוץ מכבודכם, עם הבגד התחתון, וככה זה, מה אתם רוצים? עופו מפה. אז הם אומרים להם, אומרים לו, עוד מעט שבת, אין לנו איפה להיות, המזג אוויר לא מתאים שנשאר בחוץ. לא, אני שונא את הדתיים האלה, אני שונא אותם, לא רוצה אתכם. הוא כבודו ייתן לנו רק איפה להיות בשבת, אנחנו לא יכולים, לא נבקש ממך כלום, לא, אז זה יעלה לכם ביוקר. כמה שתרצה נשלם. והבן אדם הזה מתחיל, כל השבת הוא הולך ככה, ככה בבית, כמו איזה זה, והם מתכווצים להם באיזשהו פינה, וכל השבת הוא מתעלל בהם ומתאמר בהם מילולית. אתם פרזיטים. שום דבר בחיים שלהם אתם לא עושים. למה הוא עושה משהו, כן? אתם לא עושים שום דבר. וזה מגיע שבת, אז לחם, משהו לאכול, אז הוא נותן להם לחם. וכל הזו כללות ובושות והשפלות, לאורך כל השבת. ולאורך כל השבת התלמידים מסתכלים על הבעל שם טוב, והם רואים כמו לאח הרצינצום. רואים בן אדם שהוא, איך אומרים, המשדר לא מחובר, לא, אין לו מה להגיד. במוצאי שבת, אחרי שיא של התעללות, הם יושבים ליד השולחן, פתאום הבן אדם הזה, הפנים שלו השתנו, הוא נכנס לבוש, הכל בסדר, ואז נפתחת הדלת ויוצאת אישה, שהם לא ראו אותה כל השבת. איפה היא באה פתאום? והיא אומרת לבעל שם טוב, אתה מכיר אותי? אז היא אומר, אני לא מכיר אותך. הוא לא מכיר את עצמו עכשיו, לא מכיר כלום. אחרי עושק כזה, אתה לא מכיר כלום כבר. אז היא אומרת לו, אני גדלתי אצלך בבית. היא הייתה יתומה, שהוא הכניס אותה אליו הביתה, והוא גידל אותה. היא הייתה יתומה מאבא ואמא מוקת שכין, שהוא לקח אותה במסירות נפש, ו... כמו שאומרים, אשתו טיפלה בה ועשתה לה אמבטיות עד שהתרפא ממחלת השכין שהיה לה. והמון המון מסירות הם השקיעו בילדה הזאת, בבחורה הזאת, עד שהיא גדלה ועזבה את הבית. היא מספרת לו, תדע לך שזה האיש הזה שאתה ראית? זה בעלי. הוא צדיק נסתר. הוא אדם גדול. אבל... בשמיים אנחנו ראינו עליך כתרוג. היה פעם שאשתך הרבנית היא טיפלה בסערות שלי ובשכין שהיה שם, לא על אף אחד, ואני צעקתי, צרחתי, והיא הרגישה שהיא צריכה לקלף פה ולזכות, כי רצתה את טובתי, אבל אני בכיתי ואני הייתי יתומה. הדמעות שלי עלו לשמיים. אלוקים כתב בתורה, אלמנה ויתום לא תענון. אתה עמדת ושתקת. לא אמרת לאשתך, תעשי לה פחות כואב. לא אמרת כלום. עשה עליך הקפדה בשמיים. לרוב צדיקותך. אדם פשוט יכול להיות שבשבילו זה היה מצווה. אבל אדם צדיק כזה נדרש ממנו היה יותר. היית צריך להזדהות איתי. בשמיים גזרו שבגלל המעשה הזה אין לך חלק לעולם הבא. עכשיו, עוד מעט אתה צריך, אתה מתבגר. אנחנו ישבנו, אני ובעלי, צמנו והתפללנו להשם, איך אפשר להחזיר לך את העולם הבא, איך לתקן. והגענו רק למסקנה אחת, שבת אחת של איסורים מילוליים, וזה יחפר לך על הכל. אנחנו דאגנו שאתה תצא לאן שתצא, והתפללנו ונלקחה ממך רוח הקודש. הגעת בהשגחה פרטית אלינו, בעלי לקח על עצמו את העבודה הזאת, כל השבת, עכשיו אתה נקי. ובאמת היא סיימה לדבר והמוחים חזרו לו מיד. רוח הקודש חזרה לו, הוא ראה שכל מה שהיא אמרה זה אמת לאמיתו. אז אל תפחדו מהעונשים, אבל תלמדו שאחרי שזה כבר בא,
אל תגיש את הלחי השנייה. אנחנו יהודים, אנחנו לא נוצרים. אבל אחרי שזה בא, איך תתמודדו עם זה? תבינו שזה עשה לכם איזשהו שיוף להרבה דברים אחרים שחליל לא יקרו. כמובן שעכשיו אתם שוכחים מזה, כי אתם חיים את היום, אבל איך מצליחים לעבור מהסקאלה של הכאב לסקאלה של החיים, לסקאלה של החיוך, לסקאלה של היום? זה על ידי זה שאתה מכניס לעצמך את התובנה הזאת. אין רע בלא טוב. גם הצער הזה וגם העוגמת נפש הזו שהעבירו לי, היה לה איזושהי מטרה טובה. היא עשתה לי איזשהו שירות לתועלת. אז קחו את הדברים באור החיובי, גם את הטוב וגם מה שעדיין לא טוב, ותשתדלו להפוך את הלא טוב לטוב. זה העבודה שלנו בעולם הזה. בסייעת הדשמיה, כשהאדם מאמין בזה, הוא מצליח גם ליישם את זה. הכי חשוב זה האמונה. אחד הדברים הקשים שהיצר הרע משתדל כל פעם לקחת מהאדם, זה האמונה. אתה רואה? הם רשעים והולך להם. אתה רואה? הם ככה וזה. יש סוד טבע. אתה אף פעם לא תראה איך הרשע נופל. כמעט אף פעם. אלוקים תמיד יעביר את זה מהעיניים שלך. או שאתה כבר תהיה עסוק, הוא ייפול כשאתה תשים את העיניים שלך במקום אחר. זה חלק מהניסיון. זה קורה, הוא תמיד נופל. אבל אם אני עשיתי על זה פעם עבודה מדעית, אני בדקתי פעם אחת את כל אלה שהיה לי איתם חשבונות, מגיע להם עונש. יופי, רשמתי, הסתכלתי, אין מי שלא קיבל. רק שבדרך כלל אתה לא הולך ומחפש את זה, אתה שוכח את זה, אבל המועקה בלב, הרשעים מצליחים. יותר טוב להיות רשע. ככה יש אנשים שאומרים. וזה הטעות. הטעות היא, תדע לך שיש דברים נסתרים. לא הכל נמצא מול העיניים שלך, וגם ברוע הזה שאתה ראית מול העיניים, היה איזושהי מטרה של זיכוך, אבל ברגע שגמרת, אל תהיה מזוכיסט. תמשיך הלאה. מה שהיה היה, מכאן ולהבא יהיה רק טוב.